מהלב, ציוד עזר לפתרון בעיות שמיעה בהתאמה אישית. מהלב, לשמוע וגם להבין. שלום, שמי ליאור, מנהל ההדרכה בחברת מהלב, והפעם אנחנו נדבר על מערכת סאונדפילד. כיום יש במדינת ישראל מעל 700,000 אנשים לקויי שמיעה. כשליש מתוכם ילדים המתקשים לשמוע ולהבין את הנאמר בכיתה. לכן חברת מהלב התקינה ומתקינה מערכות עזר לשמיעה הנקראות סאונדפילד. מערכת הסאונדפילד בנויה משתי חלקים עיקריים: משדר המשדר את כל הנאמר, ומקלט המקבל את השידור ומשדר את זה דרך רמקולים המותקנים בכיתה. בואו נכיר את המערכת ונראה איך זה פועל. בחלקו העליון של המשדר ניתן למצוא כפתור השתקה, כפתור הדלקה וכיבוי, ושקע כניסה למיקרופון חיצוני. ברגע שאנו נדליק את המכשיר בעזרת כפתור האון, תדלוק לנו כאן נורת ביקורת, ומיד על המסך נוכל לראות את מספר התחנה או הערוץ שאותו אנחנו רוצים בעצם לסנכרן מול המקלט. זוהי אוזניית מדונה. אותה עומדים מאחורי הראש בצורה כזאת, עם מיקרופון שקרוב אליי לפה. החיבור מתבצע למשדר עצמו, לשקע המיקרופון, בצורה כזאת. זהו המקלט. להדלקת המקלט יש להזיז את המתג בצד שמאל למצב און. בחלקו התחתון נמצא כפתורים שבהם אנחנו נוכל לכוון את איכות הצליל, בס וטרבל, כפתורי שליטה לתקנים חיצוניים שנחבר, מסך שיראה לנו את הערוץ שאותו אנחנו מקוונים עם המשדר עצמו, גלגל להגברה ולהלמכה, נוכל למצוא כפתור סט לשינוי הגדרות, וחצים למעלה ולמטה לשינוי הערוץ. בחלקו האחורי של המכשיר נוכל למצוא שתי אנטנות קליטה, חיבור לרמקולים, חיבור להתקן שמע חיצוני, חיבור למערכת כריזה וחיבור לספק חשמלי. זהו המתן החשמלי. המתן החשמלי מחובר בעזרת כבל חשמל, ובו אנחנו יכולים להניח את המשדר לטעינה. חשוב מאוד לוודא שבזמן הטעינה המכשיר שלנו כבוי בעזרת כפתור און ואוף, וחשוב מאוד להקפיד שאנו משתמשים בסוללות נטענות בלבד, ובאנגלית סוללות rechargeable. בעת השימוש במשדר חשוב לוודא שמספר הערוץ שמופיע במשדר יהיה זהה למספר הערוץ שמופיע במקלט. ניתן לשנות את מספר הערוץ על ידי לחיצה על כפתור סט לכמה שניות. מספר 01 יהבהב. בעזרת החצים אני יכול להעלות את מספר הערוץ או להוריד את מספר הערוץ בהתאם למשדר שברשותי. במידה וקבעתי את מספר הערוץ הרצוי, אני לוחץ שוב על סט מספר שניות עד שהמספר מפסיק להבהב. במידה ואני רוצה לשנות את מספר הערוץ שנמצא במשדר, אני לוחץ על כפתור סט שנמצא בצידו השמאלי של המכשיר למשך כמה שניות. מספר הערוץ מהבהב. בעזרת החצים אני יכול לבחור את המספר הרצוי. במידה ובחרתי, לחיצה של מספר שניות שוב על כפתור סט, וכך אני מקבע את מספר הערוץ הרצוי. בנוסף, קיימת אפשרות לצרף למשדר גם מקלט אישי, שבו התלמיד או התלמידה יכולים להשתמש בצורה אישית בעזרת לולאת השראה המתחברת לשקע אוזנייה, ומאפשרת להבין ולשמוע את כל הנאמר ישירות למכשיר השמיעה או לשתל בעזרת תוכנית טלקויל, או בקצרה תוכנית T. מהלב, ציוד עזר לפתרון בעיות שמיעה בהתאמה אישית. מהלב, לשמוע וגם להבין.